לא טוב היות האדם לבדו. בני אדם, אנחנו יצורים חברתיים. אנחנו אוהבים קהילה, אנשים, זוגיות, והלבד לא עושה לנו טוב. בסופו של דבר, כולנו רוצים שיקבלו אותנו, להיות חלק מהחברה, אם זה בבית ספר, אם זה בחיים הבוגרים שלנו יותר. אבל מה המחיר שאנחנו משלמים בשביל להיות חלק מחברה? לכל חברה יש את החוקים ואת הנורמות משלה. אם לא נעקוב אחרי הנורמות האלה, אם לא נקשיב למה שהחברה אומרת לנו, מה יקרה? נשאר לבד? ואם כן נקשיב לנורמות האלה ונעשה מה שמצפים מאיתנו, על מה אנחנו נוותר בסוף? על עצמנו? על הבריאות שלנו? על הערכים שלנו? מה זה דורש מאיתנו להיות חלק מחברה? כשחזרתי בשאלה והתחלתי ללבוש מכנסיים וגופיות, הדבר הראשון ששמעתי מההורים שלי ומעוד אנשים זה, מה אנשים יגידו? מה אנשים יגידו שהם יראו אותך ככה? וגם בחברה החילונית, שהתחלתי לשבור מוסכמויות, נתקלתי בתגובות מאוד מאוד קשות. כל החיים שלנו אנחנו נהיה בין הפטיש לסדן. מה לעשות? ללכת לפי מה שמצופה מאיתנו ולהיות חלק מהחברה, או ללכת לפי מה שאנחנו רוצים ולשלם את המחיר.